הבעיה פה עם המוזיקה, בשביל זה אני אצטרך את עופר. כל גדוד דודו בייק. הקטע האחרון לא קיים כי עפתי עם ה... יצא לי העין. תגיד לי, למה לא שמת את התקליטים? כי עוד לא היה לי זמן להתאמן לנסוע איתם. בוקר טוב, אנדי. האוקיינוס הגדול, כל שמיים, שמחת ירח מתמלא ומתגלה במאור עיניים. מרחוק מנגנים עכשיו רגלנו, עוד טיפה תראי כמעט הגענו אל אותה פינה, אל המנגינה, זאת המנגינה שלנו. בוקר טוב, בוקר טוב. תודה רבה לך באמת. שום בעיה. לא מורים, לא מורים, מותר להביא ילדים. אתה יודע כמה נכדים הוא פיזר עם האלה שנתפס להם השיער במדרון? מה? גניה וגניה א', אתה עוד לא יודע את החלוקה הנכונה. חנניה או מגניה א' ומגניה. איפה הוא מגניה? רגע, שמעת על האש שחסה עם העמד שלה רונית. רגע, שנייה, תנו לי לשמוע. רק תצלם אותי, סוף סוף שמישהו יצלם אותי. סוף סוף למוישה יש תמונה שידעו שהוא באמת רוכב ולא ספר סיפורים בבית. כן. אני לא יודע אם אני צריך לשים מוזיקה כמו טים או אור, אבל... לא, זה חיבר את החדק. וואלה, קראנו את הבדיחה 3 פעמים, מה אתה רוצה ממנו? מסכן. אבל קורעת. אה? היא כל פעם קורעת. הקנאה אוכלת אותך, אה? הבן אדם יש לו some men are lucky, some men are extremely lucky, the guy is a fucking tripod. אתה רואה למה לא צריך לשים מוזיקה? יהיה מלן נלווה. הנה דוגמן הבית. מול הערים כולנו קטנים. אני כבר הרבה זמן לא בכושר. אלוהים תן לי רק טיפת מזל, תן אהבה בלבבי, מר גורלי והעולם אכזר, תן נחמה בתוכי.
יכול לבוא. שום צלם אותך. תן אהבה בלבבי, מר גורלי והעולם אכזר, תן נחמה בתוכי, תן לי שמחה ותן לי קצת אור, אפלה הם חיי, תן לי שביל אל ביתה, שמע קולי יקיר. יקיר. שם, ימינה. חייך. מה לא אורך בסוף? שם. כבר עשה את זה. מה עוד פעם? שט שלובת. מה זה הסטלבט? בת מזל, תן אהבה בלבבי, מר גורלי והעולם. שעת לילה מאוחרת, כולם מזמן הלכו לישון, רק שאול ער קודר. לבנון, זה מה שקורה, שעושים הרבה יותר מדי מילואים. אולי תקפוץ אליי יא דוד, נפשי אגם שחור. תביא איתך את הגיטרה, כי באצבעותיך אור. דוד בא מיד רגוע, מתיישב ומכוון, את המלאכה היטב יודע, עוצם עיניים מנגן, 10 אצבעות לדוד,